אני כאן בבסיס של גולני, שנפגע אתמול מכטב"ם של ארגון הטרור הרצחני חיזבאללה. אתם שומעים את היריות ברקע? זה חיילי גולני שממשיכים להתאמן לקראת המשך המערכה. אני מבקש קודם כל לשלוח תנחומים למשפחות של 4 חיילי גולני הגיבורים שנפלו כאן אתמול. סמל עומרי תמרי, סמל יוסף הייב, סמל יואב אגמון וסמל אמיתי אלון. יהי זכרם ברוך, השם ייקום דמם. מכאן אני הולך לבקר את הפצועים שנפצעו בפגיעה הזאת אתמול. יחד עם העם כולו אני מתפלל להחלמתם המהירה. הם וחבריהם שנלחמים כאן וחבריהם שנפלו הם דור הניצחון. אנחנו נלחמים במערכה קשה נגד ציר הרשע של איראן שגמר עומר להשמידנו. הם לא יצליחו בזה. אנחנו ממשיכים להילחם. אנחנו משלמים מחירים כואבים, אבל יש לנו הישגים אדירים, ואנחנו נמשיך להשיג אותם. ואני רוצה להעביר, אנחנו נמשיך להכות בחיזבאללה ללא רחם, בכל חלקי לבנון, גם בביירות. הכל לפי שיקולים מבצעיים. הוכחנו זאת בתקופה האחרונה, ונמשיך להוכיח זאת גם בימים הקרובים. והעיקר הרוח שאני רואה פה, רוח איתנה של חיילים, של חובשים, של חובשות, לוחמים שמבינים שהם נלחמים על נצח ישראל. בעזרת השם, ביחד נילחם וביחד ננצח.